הגענו לפה עכשיו, לוועדת חוץ וביטחון. אני שירתתי יותר מ-200 ימי מילואים, גם בצפון, גם בעזה, נלחמתי כדי לשמור על המדינה. החוק, במתכונתו הנוכחי, הוא לא חוק שאפשר לבוא ולהתקדם איתו. האחים שלנו, החרדים, חייבים להבין שהם צריכים לבוא ולעזור. הם צריכים לבוא ולעזור לי. אני גם לומד תורה וגם משרת בצבא. כרגע, החוק הזה חייב לבוא ולהשתנות. החרדים חייבים לבוא ולהתגייס, לבוא ולשמור על המדינה, לשמור על הארץ שלנו, לשמור על התורה שלנו. רק כאשר החרדים יבואו ויתגייסו, אני לא אעשה יותר מ-200 ימי מילואים. אנחנו בתנועת אם תרצו, המנכ״ל כרגע במילואים, ראש אגף מדיניות כרגע נלחם בעזה. אנחנו רוצים שהחרדים יישאו איתנו באלונקה, יבואו ויכנסו מתחת לאלונקה. לא ייתכן שאני עושה יותר מ-200 ימי מילואים, והחברים שלי שגם לומדים תורה עושים יותר מ-200 ימי מילואים. אנחנו רוצים שהחרדים יבואו ויסו איתנו בנטל. המטרה שלנו, ההתגייסות שלנו למילואים והשירות שלנו במילואים, הוא כדי לשמור על המדינה שלנו, וכולנו ביחד שם. אין פה ימין ולא שמאל, אנחנו באים להגן על המדינה, להגן על האחים שלי, להגן על המשפחה שלי. אנחנו ננצח.